רבי נתן אמר לאחד, אם אתה תהיה בשמחה, תמיד לא תראה פני גיהנום. אז מה, אם הוא יהיה בשמחה, אז למה לא יראה פני גיהנום? אולי הוא לא עשה תשובה, אולי הוא עשה עבירות, אז מה? בגלל שהוא בשמחה? בשביל להיות בשמחה תמיד, צריך להיות בעל אמונה תמיד. וכל דבר הוא מסתכל שהכל לטובה, וכל דבר הוא רואה שזה הכל זה השם. אז ודאי אם אדם צריך להיות האמונה, אז ודאי מגיע לו שלא יראה פני גיהנום. איזה יהודי יצאו לסבך עם העולם הפשע. ואימו עליו שהולכים להרוג אותו. אמרו לו שאם לא יעשה כך וכך, שבוע, אז הוא בא אליי. אמרו לו שיבוא אליי, בא אליי. אם מסתכלים על כל באמונה, אמרתי לו, מי רודף אותך, מי? צריך לספר למה פתאום, הקשבוך הוא רודף אותך. מי מהם עליך, מי? אז לימדתי אותו, ישבתי, דיברתי איתו, קיבל עצמו לעשות שעה התבודדות. השם ברוך הוא אוהב אותך, רוצה שתתקרב. עובדה, בזכות זה באת אליי. עכשיו באת אליי, אתה מוכן לקבל, מוכן לשמוע, מוכן ללמוד, יפה.